טוב גם לך, מותק. זיין! מותק. הוא שלח לי הודעה. זיין! נו כן, יא סתומה, מה לעשות? מה הוא כתב לך? הוא שלח לי בוקר אור עם שיחה שלי עם קריצה. לפי החישובים שלי, הוא מנסה להעביר לך איזה מסר כלשהו. נו, מה זה אומר? נראה לי שהוא מנסה להגיד לך בוקר טוב. תרשמי לו בוקר טוב גם לך.